גג. אני אף פעם לא נכנס בלי קונדום. סבבה. אתה משיק אותי קודם. מה? להתמזמז. מה זה להתמזמז? את משיק אותי את... לא, לא, אני לא אספר. הלו? אני לא מנשק בנים. כן, אתה כן מנשק? כן, לפעמים, לא יודע, באמת עד מה בנים. אמרתי לך שאני לא עושה דברים כאלה. די, חלאס! אמרתי לך שאני לא עושה דברים האלה. מה אתה עושה פה בסביבה בכלל? אתה הזמנת אותי לבוא אליך. לא? כאילו... כן, לא... או שלא הבנתי נכון... לא, לא, אתה שלחת לי את הכתובת שלך, אתה... מה אתה עושה? אני לא... לא ראית? אני כאילו... לא גמרתי. כואב לך? מה, שאני פוגש אנשים בחיים האמיתיים ולא דרך האפליקציות הדוחות שלך? טוב, מרי, אני שנייה. הולך לשירותים, בסדר? אוקיי, ביי. אתה תמיד עושה את זה. כל כך מתנשא, אלוהים. כאילו שבחיים שלך לא נכנסת לגריינדר. יואו! אתה פשוט מקנה. אדם! תתעורר כבר, אוקיי? תתעורר!